טוב, אז אני עמיחי, אני בן 11, עמד 12. אני אוהב לעשות, טוב, שחי כדורגל. חלום שלי זה להיות שחקן באייאקס, בליגה ההולנדית. יצא לי קצת לראות מה זה כל המחלה הזה. זה בעצם מחלה בריאות שמקשה עליי לנשום קצת, וגם בעיות עיכול, ואולי לפעמים גם בעיות גדילה, ועוד כל מיני תוספות. מפסס אצלך אימונים, בגלל זה. כן, בגלל המחלה וכל הטיפולים. כן. ומצפן. ושואלים אותך על זה, שאלות, מה איתך ומה עם זה? מה עם המחלה? עם הטיפולים. לפעמים בכיתה שואלים אותי, מה זה, מה זה? הם יודעים? הם יודעים, אבל. הם יודעים להגיד מה יש לך CF, הם מבינים, או שיודעים שהמחלה יכולה? בערך, הם כאילו, הם יודעים שיש לי CF, אבל לא באמת יודעים מה זה. Like about soccer? What makes you feel good in soccer? Why do you like it so much? I don't know. What do you feel when the ball hits the net? What do you feel? A relief. A relief? And when you go to sleep, do you see those goals in your head? You replay them? No. No? Oh. I can still replay goals from like 20 years ago. He was one of the... שמעתי שאתה בקושי מתעורר בבוקר של סימן. נכון, אני בקושי מתעורר. זה בעיה רצינית. היי. אני הולך לשניידר פעם בשבועיים. אני עושה שתי זריקות, גם בדיקת ריאות ולפעמים בדיקת דם. אמא שלך כבר פה? היא למטה, היא מחכה במרפאה. תסתכל עליי. כל האינהלציות וכל הטיפולים, זה מבזבז לי הרבה זמן. נגיד אם לא היה לי את זה, הייתי משחק כדורגל כל היום במגרש. אבל לצערי יש לי את זה, ואני לא יכול לצאת כל יום. כשאמרת
הנה לי שיש עמיחי סיסטיק פיברוזיס, שנינו לא ידענו בדיוק מה זה, אבל אמרת שלא כדאי להסתכל באינטרנט, נכון? זה מה שהרופא אמר. אז לא הסתכלנו באינטרנט. אין הרבה ברירה, אז מתמודדים, עושים מה שצריך לעשות, זה, כן, זה מין החלטה, כן, לא להסתכל קדימה למה שיהיה ומה האמור, או מה יכול לקרות בעתיד, אלא להתמקד על מה שצריך לעשות עכשיו עם הטיפולים, זה סוג של התמודדות, אם את רוצה לקרוא, כן. אם את שואלת אותי מה הצפי לעתיד, הצפי מאוד מאוד אופטימי לעתיד, זה מה שאני חושבת. הרבה שנים אחרי שאני אהיה בפנסיה, אני מצפה שעמיחי והמשפחה שלו יבואו ויספרו לי איך הוא עושה ומה הוא עושה בחיים ואיך הוא מתקדם, ואני מצפה לדברים גדולים מעמיחי. אני לא מדבר על זה כל כך, אז אני גם לא אומר את זה להורים שלי. לא יודע, לא נעים לי לדבר על זה. לא יודע, זה לא כיף לדבר על זה. I can see you now, I can see you clear. Let the sun stand still, let the people hear. In the first years, maybe, I did have bitter feelings. Why me? Why not somebody else? Jealousy towards other people with healthy kids. You have a great son. And so now I'm happy, satisfied, and grateful for what we have, including CF. Can anybody hear? Can anybody hear?